ואנחנו עושים, לפחות בהקשר של הסיכול הממוקד, מאמצים כאלה למזער את הנזק, שזה ממש לא יאמן. זה לא יאמן, הם קיצוניים, אבל הם מוצלחים במובן הזה שהנזק הזה נעשה, הוא לא אפס לצערי הרב, אבל הוא נעשה נמוך מאוד בהשוואה לכמה אנשים היו נהרגים אצלנו, אלמלא היינו עושים את זה. כן, השאלה אם במבחן המעשה, באמת התיאור הזה הוא מדויק. אני הייתי נזהר ממה שאני קורא חישוביות יתר ביחס להבנה של פעולה של לוחם בשדה הקרב, וגם זהו, חייל פשוט אמור לעשות את כל השיקולים וכל השיקולים האלה. לא, אני לא חושב שצריך לעשות שיקולים, אבל כפי שנאמר פה גם קודם, הוא מחונך בדרך מסוימת, ובסוף בדרך הפעולה שלו מגולמת מערכת הערכים שבאליה הוא גדל, ובסוף זה שיפוט שיש לו אופי, אני הייתי אפילו אומר אסתטי-אתי, כאילו, מה הם כללי המשחק, איך נוהגים. אתה לא עושה חישובים ביחס למערכת אפשרויות, כמו שאתה חושב, מה ראוי ברגע האמת, ואם חונכת נכון, ומערכת הערכים שלך היא מוצקה, אני מקווה שהשיפוט שלך יהיה נכון, וגם השיפוט של השיפוט שלך. כלומר, לאחר צריך לעשות אותי בפרספקטיבה הנכונה, אחרי שיש לנו תמונת הקרב המלאה. כן. אגב, אתה זוכר סיטואציה כזאת מהניסיון הצבאי שלך? רבות. אני רוצה... יש סיטואציה אחת ספציפית שאני מאוד, אומר בכנות, מאוד גאה בה. שקשורה בחטיפתו של מוסטפא דיראני, ופה לי היה ברור. צריך להזכיר שמוסטפא דיראני היה קלף מיקוח במשך הרבה מאוד שנים, כדי להחזיר את רון ארד. וזו הסיבה שזה כבר מפורסם, כלומר זה... כן, ברור. דברים שהתפרסמו שסיירת מטכ"ל יצא לחטוף אותו על מנת שהוא יישאר בידינו, ואולי לקבל איזשהם פרטים. גם פרטים, ברור, וזה היה מבצע עם סיכונים מאוד גדולים, ואני חשבתי שברור שפגיעה באזרחים באקט החטיפה היא ממש מאיימת על מה שאני קורא הגדרת המשימה. עבורי חלק מביצוע המשימה היה אי פגיעה באזרחים. ונוצרה סיטואציה שאי אפשר לכמת אותה מראש, שהיא מדהימה אותי גם בדיעבד שאני משחזר אותה, שבה המאבטחים, חלק מהלוחמים שלנו, נורו על ידי אחיו של דיראני עם רובה ציד. בדיעבד יש רסיסים בגופם, בכל סיטואציה לפני זה הייתי אומר להם, אפרופו כל הכללים, אתם צריכים לפגוע בו, הוא בן מוות, והם לא פוגעים בו. הם שמים את צייני הלייזר עליו, והוא מזהה את הציינים, הוא מבין שהוא בן מוות, הוא מרפא, וכך אנחנו מנתקים מגע. הנקודה שמעניינת לשיפוט של הסיטואציה הזאת, היה והיינו באמת מנהלים שם קרב, היינו מפסידים שם זמן יקר, הזמן היקר היה אומר שהיו חיזבאללה, היו מוצאים אותנו, הם מצאו אותנו לצורך העניין, ובאמת אחד מהמפקדים הבכירים שלנו חטף צרור בערך. הצרור הזה יכול היה גם למצוא אותנו ברגע יותר לא מתאים. מה שאני רוצה להגיד שאנחנו תמיד עושים איזה טרייד-אוף, כאילו בין אתיקה לבין כביכול סיכון כוחותינו. אני אומר, עשה את הדבר הנכון, וסמוך שהתוצאות בסוף יסתדרו. ובכל זאת בעולם שופטים אותנו לחומרה. הנה, ככה אספנו איזשהו מקבץ מסוים של תגובות מהעולם שמציירות את הפעילות של צה"ל דווקא באור שלילי. Ahora, ojalá la comunidad judía venezolana se pronunciara en contra de esta barbarie. Háganlo. Ustedes no rechazan con fuerza, bueno, todo acto de persecución. No rechazan los judíos el holocausto. ¿Y qué es lo que estamos viendo? Söylemek zorundayım. Çünkü bu savunmasız insanları kalkıp da bombardımanla, hele dün yapılan açıklamalarla bu uzun süreli bir operasyon olacak. Bu şöyle olacak, böyle olacak. There must be an immediate ceasefire, durable and respected fully by all sides. Immediate humanitarian measures, including open crossings for humanitarian assistance, should be ensured. הדברים האלה, פרופסור כשר, מגלמים את המוסר הכפול של מנהיגי העולם. אנחנו ראינו פה מנהיגים שבעצמם עשו מעשים שלא יעשו. תסתכלי על הדוגמה של איראן. איראן היא מדינה היחידה בעולם שאומרת שהיא רוצה לסלק מן הקיום מדינה אחרת שגם היא חברה באו"ם, אותנו. באותו זמן היא מצד אחד רוצה להצטייד בנשק גרעיני, ומן הצד השני היא מכחישת שואה. וזה אויב קל, במובן הזה של אני לא צריך נימוקים מדוע אני רואה אותו בגדר אויב. הוא מכריז על עצמו בתור שכזה. ולכן הרעיון שלי הוא להתגונן בפניו בצורה אפקטיבית. אבל להתגונן מפני... צריך להבין את זה, שכשאנחנו עושים שיקולים של להתגונן בפני מישהו, זה לא רק האם מגיע לו לחטוף ממני, אלא גם אם יש לי הצדקה לשלוח את הלוחמים שלי להסתכן במאבק איתו.
ואני חושב שמול איראן אין לנו היום שום הצדקה לשלוח את הלוחמים, מפני שיש עוד כל מיני לחצים בינלאומיים, יש לנו כל מיני אפשרויות לעמוד מול הסכנה הזאת בדרכים אחרות. אז זה בדיוק הנקודה. השאלה אם המלחמה בסיטואציה הנוכחית היא הרע הכרחי. כלומר, לא הייתה שום דרך אחרת לבד מהיציאה לקרב. זו שוב שאלה שהיא ברמת העובדות. צריך לדעת מהן כל העובדות המדיניות והצבאיות. אני לא מתיימר לדעת אותן. אבל לא יהיה קשה לשכנע אותי שזה מוצאו האפשרויות האחרות לפתור את הבעיה הזאת. את קראת פעם את האמנה של החמאס. החמאס אומר שמסע ומתן ודיבורים על שלום וכל ההתפתלויות האלה זה דברים מיותרים, זה בזבוז זמן. כל המקום הזה זה אדמת קודש מוסלמית וצריך לסלק מכאן את כל אלה שפוגעים בזה. הדרך היחידה לקיום יהודים ונוצרים במקום הזה זה תחת כנפי מדינה מוסלמית. זה מי שנמצא מן הצד השני. כשאני צריך להתגונן בפניו, אני צריך לשאול את עצמי אם יש לי הצדקה לשלוח היום את החיילים להתגונן בפניו. ואני חושב שאחרי 8 שנים של רקטות על ישראל, אחרי כל מיני מאמצי תיווך כאלה ואחרים, מדינה יכולה להגיע למסקנה שהיא מצתה את הדרכים האלטרנטיביות והגיעה הרגע לפעולה צבאית. אבל אני רוצה להדגיש את זה שזה עיקרון באתיקה הצבאית. אתה לא שולח אנשים להילחם שהם אזרחיך, ואתה לא פוגע בצד השני באמצעים של לחימה, אלא אם כן לא מדבר על אמצעים מודיעיניים, כמו הדוגמה הקודמת, אלא בלחימה, אלא אם זאתי האפשרות האחרונה. באמת מוצאו הדרכים האחרות. זו בדיוק השאלה, זה לא החטא הקדמון של ממשלות ישראל, שכשהתחילו הקסאמים לפני 8 שנים, ואולי אפשר עוד להרוג את הדבר הזה כשהוא קטן, לא פעלו בעוצמה פחותה, נגד אולי פחות אנשים, נגד פחות אמצעים, ואז לא היינו מגיעים לסיטואציה כל כך מורכבת כמו עכשיו. טוב, צריך להפריד מהדיון על ההחלטות טקטיות האסטרטגיות של מדינה לדיון האתי, שזה הדיון שעומד בפנינו. הייתי רוצה לנתק את הדיון בין ההצדקה ליציאה לקרב לבין האופן של ניהול הקרב. אני מניח שיש תמימות דעים לגבי שהיה פה קייס ברור ומוצג, והייתה פה הצדקה לבצע פעולה, והשאלה אם באופן שניהלנו אותו, במיוחד אופן הפעלת האש המסייע, לא אופן הלחימה של הלוחמים בשטח, שזה לפעמים מרגש לראות אותם, הם מזכירים לי את הלוחמים של פעם, אבל אם באופן הפעלת האש לא היינו ליברליים מדי באגרסיביות, וזו נקודה שצריך להיבחן בעתיד. התחושה שלי שעכשיו אנחנו מאוד מאוד זהירים, ואולי זה לקח שאנחנו לומדים. אבל לשאלתך הקודמת, לדיון הקודם שהיה פה לגבי מה שאנחנו רואים בחוץ. אנחנו ישראלים הרבה פעמים חושבים שהאתיקה, אנחנו חושבים עליה במושגים של הסברה בחוץ. אנחנו חושבים כל הזמן במונחים של מישהו שנמצא שם בחוץ, הוא נמצא בניו יורק, הוא נמצא באקדמיה בבריטניה, הוא נמצא באמריקה הלטינית, ואנחנו רוצים לתרץ את מעשינו או לא לתרץ בפניו. אבל אתיקה בסוף זה דמותנו הנשקפת במראה, כשהקרב מסתיים. זה הדמות של הלוחם שהיה בסיטואציה, הדמות של הגנרל, הדמות של המדינה, הדמות של האומה. ופה אנחנו נצטרך, כמו בסוף של כל קרב בהיסטוריה של מדינת ישראל, להסתכל במראה ולהרגיש איך אנחנו חשים ביחס לאופן שבו פעלנו, לי אין את גזר הדין. אני חושב שאת המלחמה שבאמת היה פה אקט שהיה מוצדק. לגבי האופן והפעלת האש האגרסיבית, צריך לחשוב על זה. במישור הבינלאומי אנחנו צריכים להשוות את עצמנו, לא לאיראני ולוונצואלה, אלא לאמריקאים. שהם רוצים להיות מדינה מערבית, מדינה דמוקרטית, יש להם סטנדרטים, הם אומרים במפורש שהם רוצים להישמע לתורת הלחימה הצודקת, יש להם ספר שהצבא והמרינס, הצבא היבשה והמרינס הוציאו, שאפשר לקנות אותו בחנות, ושיש לו פרק אתיקה, איך צריך לנהל באופן אתי את המאבק במורדים העיראקים. אפשר לראות, זה מעניין מאוד להשוות, מה הם עשו בפלוג'ה. שזה מצפון לבגדד, בסוף 2004. יש שם 300,000 אנשים, ולא מפסיקים לפגוע בהם משם, מפלוג'ה. הם, ב-300,000 האנשים שגרו בפלוג'ה, במהלך 6 שבועות של לחימה, הם הרגו 6,000 אנשים, פלוס 1,000 טרוריסטים. בפרופורציות זה משהו הרבה יותר מסיבי ממה שאנחנו עשינו. הם הרסו 60 מסגדים מתוך ה-300. גם זה בפרופורציות שלא יאמנו. אני לא שמח על זה שאנחנו בפרופורציה יותר טוב. אני לא חושב שזאת היא המידה. רק אני חושב שאנחנו צריכים להשוות את עצמנו לסטנדרטים שלנו, בזה אני ממש מסכים. זה מה שאני רוצה להיות. ואני חושב שטוב להשוות את עצמנו גם לאלה שאומרים שיש להם סטנדרטים דומים לשלנו, וזה האמריקאים, אנחנו בהשוואה לאמריקאים יותר טובים.
באמת אולי להמשיך בתור איש צבא, עכשיו הפרספקטיבה שלי צבא, באמת הצבא האמריקאי ידוע